היום נלמד שני דברים, טיפים לזיכרון, וגם נלמד שהכל כתוב בתורה. חכמינו הקדושים ידעו הכל עוד הרבה לפני שהמדע גילה את זה. רבותיי, אח של הרבי הרשב הגיע לרבי הרשב ואמר לו, אתה יודע, יש תגלית חדשה, במוח יש איזה וריד שמועיל מאוד לזיכרון לפי התנועה שאדם עושה עם הראש. בא הרבי הרשב, חייך, ניגש לספרים, הוציא כתבים בכתב ידו של האדמור האמצעי, ואז אמר לאח שלו, דע לך, לתמילה דלורמיזה באורייתא, אין דבר שלא רמוז בתורה, ממספר הכוכבים המדויק, מאיזה גיל העובר מתחיל לשמוע, הכל כתוב בתורה. ופותח לו הרבי הרשב את כתבי האדמור האמצעי, ושם כתוב, וריד יש במוח, מלא עדים, וכאשר הראש נע כלפי מעלה, אזי מועיל הדבר לזיכרון, וכאשר הראש נע כלפי מטה, מועיל הדבר להעמקה. ולכן רבותיי, שאנחנו רוצים להיזכר, אנחנו מרימים את הראש ומנסים ככה לחשוב, מנסים להיזכר. וכשאנחנו רוצים להעמיק, אנחנו מורידים את הראש ומנסים להעמיק. לכן רבותיי, אתן לכם כמה טיפים לזיכרון, ונבין שהכל רמוז בתורה. אם אדם אוכל נכון, זה מאוד משפר את הפעולה של הראש, של המוח שלו, והוא זוכר לזיכרון. אדם שלומד גמרא, המוח שלו מתחדד, זה כמו ללמוד מתמטיקה. מתמטיקה וגמרא זה פחות או יותר אותו דבר, להבדיל, זה קודש וזה חול. וגם אדם שעושה ספורט ומזרים את הדם, זה מאוד מועיל לזיכרון. אדם שלא ישן טוב, זה פוגע לו בזיכרון. תשנו טוב, זה מאוד מאוד יועיל לכם לזיכרון. שינון, לחזור על הלימוד כמה וכמה פעמים, זה מועיל מאוד לזיכרון. עוד דבר שמועיל לזיכרון, תעשו לכם סימנים, אקרוסטיכונים, ראשי תיבות, מאוד מועיל לזיכרון. ואם אתם רוצים טיפ נופ... ככה אני עושה למשל, שאני אומר לכם עכשיו הרצאות וכל מיני דברים, מה גורם לי לזכור את מה שאני אומר? אני עושה לעצמי קודם כל סימנים, וגם אני לוקח קצת, כל פעם מדבר על איזה עניין אחד, תלמדו כל פעם קצת ועוד קצת ועוד קצת, ואיך אומר המוהר"ש, קצת גם כן טוב, שאדם לומד קצת או עושה קצת, מקיים מצווה קטנה, בסוף כל המצוות האלה, המעט ועוד מעט ועוד מעט, כל הקטנים האלה, כל הפירורים הקטנים הופכים להיות שפע גדול. לכן תקבלו על עצמכם כל יום קביעות, אפילו קצת, כל יום ללמוד קצת חוק לישראל, קצת תורה, קצת משנה, קצת נביאים, קצת כתובים, והקצת הזה יהפוך אתכם להיות גדולים, תלמידי חכמים. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו ללמוד קצת, לא להעמיס, תפסת מרובה לא תפסת, לאכול טוב, לעשות ספורט, לישון טוב, ולהאמין באמונה שלמה שלתמידה דלורמיזה באורייתא, הכל רמוז בתורה. זכות הרשב והאדמור האמצעי תגן בעדנו, ונזכה לזיכרון טוב, אמן ואמן. שכחתי משהו אחרון, שכחתי. יש טיפ הכי נפלא לזיכרון, שמירת העיניים. ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. למען תזכרו. רוצים זיכרון טוב? שמירת העיניים. שיהיה לכם בשורות טובות והצלחה.